לכאורה אנחנו מכון לחקר, אנחנו מהצד של התקומה בשואה והתקומה, או אם רוצים להיות קצת פחות חגיגים, מהצד ישראל, במינוח הפשוט, אנחנו מהצד של ההיסטוריה של מדינת ישראל. אבל אפשר להבין את מדינת ישראל בלי להביא בחשבון את השואה? אי אפשר. מי שאין, זה כמעט טרואיזם להגיד את זה. ולכן, זה מענייננו. וזה בעיקר מענייננו השואה ואנחנו, כלומר השואה והחברה הישראלית, מפני שהחברה הישראלית היא חברה, צריך להבין את זה, את הדבר הזה לכל עומקו, החברה הישראלית היא חברה פוסט-טראומטית, והיא תהיה חברה פוסט-טראומטית עוד הרבה זמן. אולי יש לנו, אחת המשימות הקולקטיביות שלנו זה להפיג את הפוסט-טראומטיות הזאת. ולכן, זאת הסיבה העמוקה כמובן, שאין להבין את החברה הישראלית משום בחינה שהיא, ולא רק מבחינות ההיסטוריות, אין להבין את החברה הישראלית בלי להביא בחשבון את העובדה שהיא חברה פוסט-טראומטית. ובאומרי את זאת, אני רוצה לתרום איזושהי תרומה לדיון שהתפתח כאן, ולומר לכם שביותנו חברה פוסט-טראומטית, אנחנו צריכים להתייחס אל עצמנו בהבנה. יש עמדת נו-נו-נו מתמדת מהרבה מאוד כיוונים שלנו כלפי עצמנו בענייני השואה. למה מנצלים את השואה לכל מיני דברים? למה טוענים טענות מימין ומשמאל משמה כביכול, כי הנושא הזה מקודש? מדוע התחלנו אולי בשנות ה-60 באיזה מין גינוי של עצמנו על זה שאנחנו או קרובנו הלכו כצאן לטבח, אבל זה רק היה התחלה. כי יש לנו דרכים רבות מאוד לנשוך את עצמנו בבשרנו בגלל הפוסט-טראומה הזאת. ואני חושב שבאופן כללי, ובלי להיכנס לכל הדיונים, בזמן שמתדיינים על השואה, צריך לזכור, להפסיק לכעוס על עצמנו כל כך. זה לא יכול להיות שלא ננצל במרכאות את השואה. זה לא יכול להיות שלא תבצבץ במקומות שאתה יכול לשאול את עצמך למה היא בצבצה. מי יכול לא לחשוב על השואה בזמן מלחמות? מה זה התביעה הזאת מעצמנו? אז זו תביעה, תחשבו על זה רק מהבחינה של הפסיכולוגיה הקולקטיבית, בלתי אפשרית. היית אומר את זה למישהו לאדם פרטי פוסט-טראומטי? לא. אז החברה הישראלית, לעניות דעתי, מתבקשת להפסיק לענות את עצמה גם בצד הזה. זה מה שרציתי להגיד לכם בתור איזה סוג של פתיחה. ושוב, אנחנו מתברכים כולנו, זה כרך מעניין מאוד, ובואו נשמע את הדיון.